אריק דאוד הוא המחבל שניסה לרצוח אזרח ישראלי בקלקיליה. אתמול דאוד נתפס וחוסל בידי כוחות הביטחון. מתברר שהוא היה אחד המחבלים ששוחררו בעסקת החטופים באחת הפעימות הראשונות. שלום כרמל דנגור. שלום איילה. אז מה אנחנו יודעים על האירוע שחמק כן, לנו מתחת לרדאר אתמול בשעת ערב, אחרי 8 בערב, משהו כזה. כן, כן, זה היה תוך כדי המהדורה, דיווחנו על זה. זה היה פיגוע ירי בתוך קלקיליה, בתוך העיר הפלסטינית, ישראלי בשנות ה-60 לחייו, תושב פתח תקווה, נכנס לקלקיליה כדי לתקן את הרכב שלו במוסך בעיר. אותו מחבל שבאמת תכף נרחיב לגבי הזהות שלו, מזהה אותו, מבין שמדובר בישראלי, ביהודי, יורה לעברו, פוצע אותו באורח קשה. אגב, עוד שני פלסטינים שהיו לצידו של אותו ישראלי, גם הם נפצעו מירי המחבל. בהתחלה אותו פצוע ישראלי מפונה כאמור במצב קשה לבית חולים מקומי בתוך קלקיליה. אחר כך בסופו של דבר מחלצים אותו כוחות צה"ל, כוחות המינהל האזרחי, ומעבירים אותו לקבלת טיפול רפואי בבית החולים מאיר. מצבו כרגע מוגדר קשה אך יציב. עכשיו, מפקד חטיבת אפרים, אלוף משנה נתנאל שמקה, חיסל בעצמו את המחבל שביצע את הפיגוע הזה. אז בואו נדבר על המחבל הזה. כן, אז המחבל הזה הוא בן 18, מחבל חמאס, שמאז ספטמבר 2022 היה עצור גם על תכנון פיגוע, גם על אימונים במסגרת הכשרה צבאית של חמאס, גם על עידוי אבנים שפגעו בפניו של חייל. הוא היה עצור, ישב בכלא הישראלי, ואז שוחרר בנובמבר האחרון בעסקת החטופים, ומאז בעצם הילה היה מבוקש של מערכת הביטחון שניסו לעצור שוב ושוב כי הוא חזר לטרור. בסופו של דבר הוא הצליח לבצע את הפיגוע הזה ולפצוע אזרח ישראלי באורח קשה בתוך קלקיליה. עכשיו הוא חוסל. מזעזע בכל היבט האירוע הזה. מה היה עם ישראלים שנכנסים לשטח חי? למה? למה להיכנס למקומות האלה? זה מסוכן בצורה בלתי רגילה. זה גם אסור. אסור לישראלים להיכנס לשטחי. מעבר לזה שזה אגב פעם שלישית מחבל מורשע שרק לפני זמן קצר הוא שוחרר. זה בלתי נתפס. פעם אחר פעם. אנחנו לא סתם עוצרים אנשים. הם לא הופכים פתאום להיות צדיקים אחרי השחרור. זה האירוע. זה הסיפור. הישראלים חסרי סלח לי, האינטליגנציה שנכנסים, שהמשיכו להיכנס ושיסו בתוצאות. אני אומר, בוא תראו את האירוע. הנה מחבל בן 17, שוחרר בעסקה חטופים קודמת. אגב, שהוא ישב בכלא, הוא לא ישב על עבירות קשות. תראו תהליך ההקצנה. כן. קצת זרק אבנים, קצת פה, קצת שם. הקצנה בכלא, משתחרר, רוצח. מה זה משתחרר? משתחרר במסגרת החלפת... הוא לא השתחרר, השתחרר במסגרת עסקת חטופים. לא סיים לרצות את עונשו אפילו. אגב, אני לא אומר שלא צריך לשחרר במסגרת עסקת חטופים. אני רק מחדד את המחירים שיש לשחרור מחבלים בעסקת חטופים. בדיוק, כן. זאת, אני חושב, זאת הנקודה. אנחנו כל הזמן כולנו רוצים בעסקה כמובן ובשחרור חטופים, אבל המחיר פה הוא מחיר גדול וצריך לחשוב עליו, כי רבים, אולי אפילו רוב, מחבלים שמשתחררים לאורך השנים, חוזרים לפעילות טרור, עולה בחיים, כולל סינואר. אחמד יאסין בחייך. אחמד יאסין ואנשים... הוא עמד למות עד שהוא הרג. גרועים ביותר, אנחנו מחזירים לתוך המעגל, זה שיקולים מאוד מאוד כבדים. כן, לא פשוט.